מזמינה לבמה את דוקטור קובי גל, שירצה על בינה מלאכותית ועל המהפכה הטכנולוגית בחינוך. דוקטור קובי גל הוא חבר סגל במחלקה להנדסת תוכנה ומידע באוניברסיטת בן גוריון. הוא משלב בינה מלאכותית ולמידת מכונה כדי לבנות מערכות למידה עשירות שתומכות הן בתלמידים והן במורים. בשנת 2014 זכה בפרס קריל למדענים צעירים של קרן וולף. אז דוקטור קובי גל, מה מוזמן לבמה? אולי שומעים אותי טוב? אחלה. אז קודם כל תודה רבה רבה על ההזמנה, זו פעם ראשונה שלי כאן בבית ברל, וזה פשוט נפלא להיות פה. אני לא ידעתי שזה מקום כל כך גדול וירוק. וגם אני נורא נורא שמח להיות במוסד להשכלה גבוהה ששם את דגלו את ההוראה, מכיוון שאני לא מגיע מחינוך, הדוקטורט שלי הוא במדעי המחשב ובפרט בינה מלאכותית, אבל החלום שלי זה להשתמש בבינה מלאכותית ובלמידת מכונה ככלים שיביאו לשינוי אמיתי בכיתות ובבתי הספר. וכשאני מתכוון לשינוי אמיתי, אני מתכוון לכלים שיתמכו הן בתלמידים והן במורים. אני לא יכול לספר לכם כמה פעמים אני פוגש אנשים, לרוב מהתחום שלי במדעי המחשב, שחושבים שהמטרה שלי זה להחליף את המורים. חס ושלום, אני ממש לא מתכוון לבוא ראינו אותי בטלוויזיה שבוע שעבר ושאלו אותי, הרי בסופו של דבר נבנה מחשבים שיהיו טובים כמו אנשים, זה דבר טוב. והם יבואו, יתעצמו עלינו וכמובן יגברו עלינו ויעשו אותם. אבל לזה אני משיב, מדוע שאנחנו נבנה מחשבים בדמותנו? ממש, המטרה היא שונה, המטרה היא לבוא ולהעצים את היכולות של המורה ושל המורה לתמוך ביכולת ההבנה של התלמידים. המטרה היא לתמוך ביכולת של תלמידים ללמוד וביכולת שלנו לספק לתלמידים סביבות תמיכה שהן עשירות ומעשירות את יכולת הלמידה שלהם. אז קודם כל הדיסקליימר הזה מאוד חשוב, אתם גם תראו את זה בעבודה שלי שאני מדבר עליה היום. אני רק מבקש שתגידו לי רבע שעה לפני הסוף, בסדר? את תגידי לי רבע שעה לפני הסוף? אוקיי, תודה. אז אני רוצה רק לפתוח באיזושהי הצהרה שהיא כמובן מובנת והיא ברורה לכולנו, שהצורה שבה תלמידים לומדים השתנתה לגמרי. ואני לא פה, אני לא נוקט עמדה פה או שיפוט, זה פשוט קורה. אני מלמד מבוא להסתברות באוניברסיטת בן גוריון, והתלמידים מצטטים בינם בפייסבוק על החומר, והתלמידים מחליפים ביניהם עבודות. לרוב זה גם קורה בצורה שאין לי על זה שום שליטה, והיא גם לא שקופה לי. בסדר, זה קורה. אבל אולי תיתנו לי להראות לכם כמה נקודות פחות מובנות מאליהם שבהם הלמידה השתנתה. אז הנה תמונה של מעבדה של פיזיקה. אני עשיתי בגרות בפיזיקה, אני זוכר שוויתרתי על המעבדה בפיזיקה, כי קודם כל שום דבר לא עבד. היו צריכים לעמוד בתור על הכית היחידי שעבד. כולם העתיקו אחד מהשני את הדוחות מעבדה. באיזשהו שלב פשוט הברזנו והלכנו לים. ויתרתי על 5 יחידות בפיזיקה. זה מה שקרה פעם, אבל היום יש לנו מעבדות וירטואליות. אז דיברה פה הנשיאה על חקר, על כמה זה חשוב סביבות חקר והוראה. אז אתם רואים פה מעבדה שנמצאת בקרנגי מלון אוניברסיטי, שם אי אפשר לקחת מבוא לכימיה בלי להשתמש במעבדה הזה ככלי משלים לעבודה בכיתה. והמעבדה היא סימולציה אמיתית של מעבדה של כימיה, המעבדה הווירטואלית הזאת. בצורה כזו שאם אתם משאירים את יש לי פוינטר? אם אתם משאירים את הכלי הזה פתוח בלי מכסה, אז החומר שבו יתאדה. הפייה שלו עבה בדיוק בצורה ששולטת על העברה של חומר פעיל מהכלי הזה לתוך המים, לתוך הכלי השני שבה אנחנו מנסים לדלל. פה נותנים לתלמידים בעיות שדורשות מהם את הצורך לבנות היפותזות על העולם, להשתמש בתוכנה הזאת כדי ליצור את המודל, להריץ אותו ולנתח את המידע.
אז הרי זה כל הדברים שמעשירים את היכולת שלנו כמדענים במעבדה האמיתית, כשנותנים לתלמידים את הכלים האלה, זה מספק להם סביבה חינוכית מאוד עשירה, ואני אדבר על המעבדות הווירטואליות יותר היום. למידה בקבוצות, זה נושא שאני ממש ממש מתלהב ממנו. אז אני הייתי יושב ראש ועדת הוראה, דבר ראשון שסטודנט שמגיע אליי עם קשיים לימודיים באיזשהו קורס, דבר ראשון שאני שואל אותו, האם אתה לומד לבד למבחן או בקבוצה? למה? כי אני כבר שכחתי מה זה ללמד חומר לתלמיד שרואה אותו בפעם הראשונה. ויש כל כך הרבה מחקרים מדהימים בחינוך שמראים לנו שלמידה בקבוצות מעשירה, מפתחת יכולת ביקורתית, מאפשרת לתלמידים להשלים אחד לשני את הפער. נזכרתי שבאוניברסיטה, כשעשיתי תואר ראשון, בלא יודעין, אני גם בחרתי את חברי הקבוצה שלי. תמיד רציתי שיש שם מישהו יותר טוב ממני, שהוא ככה ידחוף אותי קדימה, ומישהו שהוא טיפה פחות טוב ממני בחומר, שאני ארגיש טוב עם זה. אני ממש זוכר את זה. אז מה קורה היום? אני אספר לכם על מחקר שאני עושה בשיתוף עם פרופסור ברוך שוורץ באוניברסיטה העברית, שבו אנחנו מנסים לקחת את התובנות האלה ולעשות להם סקיילינג אפ לתוך העולם המקוון. אז מה שאתם רואים פה זה איזשהו סנאפשוט של כלי שאנחנו פיתחנו שקוראים לו סאגלט, והוא בעצם נותן למורה את היכולת לפקח כמו מגדל פיקוח על קבוצות בתוך הכיתה שעובדות בו זמנית בסביבות חקר. אנחנו משתמשים בתוכנה של גיאומטריה, גיאוגברה, מישהו מכיר פה את תוכנת הגיאוגברה? אז גיאוגברה זה תוכנה מגניבה, כי באמת תוכנת חקר שבהם תלמידים צריכים לבנות מודלים שאין לנו שאלות בגיאומטריה, ויש לה גרסה שמאפשרת לתלמידים לעבוד ביחד. התלמידים לא מדברים אחד עם השני, הם מתקשרים בצורה כזו שמתווכת על ידי מחשב, יש להם קנבס משותף, והמחשב הוא כמו טופי ידידותי שעומד על הכתפיים של כל אחד מהקבוצות, הוא מקבל בתור קלט כל תזוזת עכבר, כל מניו אופשן וכל צ'אט שהתלמידים עושים אחד עם השני, אנחנו משאירים להם לתקשר אחד עם השני בצ'אט, והוא מנסה להשתמש בקלט הזה כדי להבין לאן מועדות פני הקבוצה. מה שאנחנו נשים בסנאפשוט הזה הספציפית, נתנו להם שאלות על הלחסונים, אני אראה לכם איזה טיפה אחר כך, והמחשב מנסה לראות האם יש איזשהו טיעון שאחד מחברי הקבוצה אמר שהלך לאיבוד, שאר חברי הקבוצה מתעלמים ממנו. אנחנו קוראים לדוגמה הזאת רגע קריטי. יש עוד רגעים קריטיים שהמחשב מנסה לחפש. לדוגמה, האם קבוצה היא איידל, הפסיקה לעבוד, או שהיא אוף טופיק, התחילה לדבר על כדורגל במקום על החומר. תסכימו איתי שכל הדברים האלה, יש להם חשיבות מרבית כדי להתריע למורה ולספק לו את היכולת לבוא ולהתערב בשעת הצורך. שימו לב, המחשב לא מתערב על דעת עצמו, המחשב מנסה לערב בצורה חכמה את המורה, מבלי להפריע, מבלי להכביד, לדעת בדיוק מתי להציג למורה פרומפטים על נקודות קריטיות בתוך הקבוצות. וכתוצאה מזה זה מספק למורה את היכולת להתערב במידת הצורך ולהדריך את הקבוצה. אני חושב שזה באמת דוגמה יפה למחקר שאני מנסה לעשות, שבא להעצים את היכולות של המורה כדי לעודד למידה בכיתה. הדבר האחרון שאני רוצה להגיד על הדוגמה הזאת, שאנחנו משתמשים באלגוריתם של למידת מכונה, שיש לנו באמת מהפכה אמיתית ביכולת של האלגוריתמים האלה לבוא ולהבין למה התלמידים מתכוונים. אז אלה היו שתי דוגמאות של הדברים שאני מדבר עליהם היום, אבל באמת מה שעומד בבסיס של המחקר שלי, והסיבה שאני כל כך מתלהב לדבר לכם עליה, שאנחנו נמצאים במהפכה. אנחנו באמת נמצאים על סף של מהפכה, מכמה סיבות. קודם כל, יש עושר של מידע שמגיע מתוכנות חינוכיות. כבר הזכרתי שהלמידה היום מתווכת על ידי טכנולוגיה. אם נרצה ואם לא נרצה, זו המציאות. היא מספקת לנו יותר ויותר מידע על מה שתלמידים עושים. נתתי לכם עכשיו כמה דוגמאות. מצד שני, יש לנו יותר יכולת לקחת את המידע הזה ולעשות איתו משהו מעניין. לבנות מחשבים שינסו להשתמש במידע כדי להבין את צרכי הלימוד של התלמידים. ולספר להם ולהשתמש במידע הזה כדי לעזור למורים לתמוך בתלמידים. אז אני חושב שנקודת הפגישה של שני הקצוות האלה היא מאוד מעניינת, בפרט לאנשי בינה מלאכותית שרוצים לעסוק במידע ולהשתמש בו כדי לשפר את העולם. וכשאני פוגש קולגות שלי, אני תמיד מספר להם שהבעיה הכי הכי חשובה של המאה ה-21 בהקשר של בינה מלאכותית ומדעי המחשב היא חינוך.
לרוב הם גם רוצים שאני אשכנע אותם עם מספרים, אבל אני באמת גם רוצה לספר לכם למה, כי אין מה לעשות, זה גם כן מזיז את העולם. אז רק שתבינו שהכמות ההשקעה בחינוך טכנולוגי, כבר מדברים על טריליונים של דולרים ברחבי העולם, 50 מיליארד דולר רק באירופה, וכפי שאתם רואים זה הולך וגודל מדי שנה. אז יש גם משמעויות עסקיות מאוד מאוד חשובות בהקשר הזה, ובאמת גם המדען הראשי של מדינת ישראל הבין את זה כשהוא בא לתמוך במחקר שלנו, למידה בקבוצות, כי הצלחנו לשכנע אותו שיש כאן גם פוטנציאל עסקי, והדברים האלה חשובים, צריך להגיד גם אותם. אז אני אספר לכם על שלושה כיוונים מחקריים שלי ושל אחרים שמשקפים את המהפכה הטכנולוגית במידע. אז הכיוון הראשון הוא המעבדות הווירטואליות האלה שמעניקות זירה חדשנית של התנסות לתלמידים ועוזרים להם לטפח ולהריץ מודלים על העולם ולהשתמש בהם כדי להבין על מדע. נתחיל מזה. אז אני רוצה לספר לכם על איזושהי שאלה שאני שואל בבוחן במבוא להסתברות. זורקים שתי קוביות 1,000 פעם ושואלים האם הסכום 11 יצא יותר פעמים מהסכום 12. סליחה פה על הבעיות בכתב. וואו, אוקיי. זאת שאלה מופשטת. היא דורשת הבנה קודם כל במשתנה מקרי, ולדעת שיש פה משתנה מקרי משותף. ולדעת שכל אחד מהתוצאות של המשתנים המקריים הללו, יש להם את אותה הסתברות, הם equally likely events, זאת אומרת במרחב המדגם יש 36 אפשרויות, כן? כל זורקים שתי קוביות, אז יש 36 אפשרויות לתוצאות של שתי הקוביות. ויש פה גם מחלקות שקילות. התוצאה 2 ו-3 שייכת לאותה מחלקת שקילות של 1 ו-4. והאינסייט האחרון שתלמיד צריך להבין כדי לפתור את השאלה הזאת זה לדעת שבמחלקת השקילות של 11 יש שני חברים, 5 ו-6 ו-6 ו-5, ואילו במחלקת השקילות של 12 יש רק חבר אחד, 6 ו-6. אז אם כל אחת מהתוצאות יש לה הסתברות שווה, איזה מן הסכומים צריך לצאת יותר? 11, כן? תראו כמה, איזה מהלך עשינו כדי לנסות להגיע לתוצאה. ואני באמת יכול לתת את זה במבוא להסתברות שלומדים באוניברסיטה. מה שמגניב, שדני בן-צבי מאוניברסיטת חיפה נותן את השאלה הזאת לילדים בני 8. והוא משתמש בתוכנת החקר שקוראים לה טינקר פלוטס. טינקר פלוטס היא מעבדה וירטואלית, כמו שהראיתי לכם בכימיה, אבל היא מעבדה וירטואלית של סטטיסטיקה ושל מתמטיקה. אז תראו מה היא מאפשרת. קודם כל, באופן, כברת מחדל, התלמיד יכול לבנות קובייה, לא קובייה, זה איזשהו סק שיש בו שני ערכים, ואני משתמש בו עכשיו כדי לבנות קובייה. אני כמובן נותן לכם כאלה סנאפשוט של המערכת. היא דרך אגב עם מערכת אופן סורס, כל אחד יכול להוריד אותה בחינם. ואז הוא יוצר שתי קוביות, הוא יכול לבקש מהמחשב לשכפל שתי קוביות. הוא ממשיך לפתור את השאלה הזאת בצורה אמפירית. הוא מריץ את שתי הקוביות האלה ומייצר זוגות של נתונים, ואחר כך מבקש מהמחשב להפריד אותם ולחבר אותם. מה שקורה אחר כך שהוא מטיל את התוצאה של הניסוי שלו על איזשהו היסטוגרמה, והוא מתחיל לשחק עם ציר ה-X עד שהוא בונה את ההיסטוגרמה הכי מתאימה לו, כדי לדעת שאם מריצים שתי קוביות 1,000 פעמים, יש באמת יותר סיכוי ש-11 יצא מ-12. זאת אומרת שהתלמיד לקח על עצמו את האפשרות להשתמש בתוכנה כדי לפתור בצורה אמפירית את השאלה הזאת. וזה דבר טוב, אני לא בא להגיד, אני לא רוצה לדבר פה על איזה למידה התרחשה פה בהשוואה ללמידה שמתרחשת כשפותרים את השאלה הזאת בצורה תיאורטית. אני כן רוצה להסביר לכם שכשכיתה שלמה משתמשת בתוכנה הזאת בזמן השיעור או בבית כדי לפתור שאלה, איפה התפקיד של המורה פה? איך המורה מסוגל לספק תמיכה לתלמידים שפותרים שאלות בסביבות חקר כאלה? הן אומנם מספקות סביבה עשירה לתלמיד, אבל השאלה לא מוגדרת בצורה של שאלה אמריקאית,
אי אפשר לדעת מה הציון של התלמיד רק על ידי זה שאני מסתכל על הכתף, מאחורי הכתף שלו ומסתכל על המחשב, כי התלמיד עבר פה תהליך. תלמידים דרך אגב עושים המון, המון טעויות בשאלות האלה, וזה דבר טוב. לדוגמה, יש תלמידים שמתחילים מקוביה אחת וזורקים אותה אלף פעם ולא, ואז נופל להסימון שצריך בעצם להרכיב שתי קוביות. יש תלמידים שפותרים את השאלה הזאת בצורה אחרת. יש שפע של דרכים לפתור את אותה שאלה, זה גם כן אספקט טוב של סביבות חקר במעבדות הווירטואליות. לדוגמה, במקום להטיל את הסכום של שתי קוביות שנותנות את התוצאות 2 עד 12, אני יכול להטיל את כל התוצאות עצמן, דיינו את ה-36 תוצאות, את הזוגות הללו אני יכול להטיל על ציר ה-X. ואז אני אקבל במקום 12 טיקים על ציר ה-X, כמה? 36. והתוכנה היא כל כך גמישה שהיא מאפשרת לי לעשות קליק אנד דרג כדי לבנות את מחלקות השקילות באופן ידני. אתם מבינים מה שאני אומר? זאת אומרת, אני אצטרך ללכת לבר איפה של ה-1-4, לעשות איזה קליק אנד דרג לתוך הבר של ה-2-3, ולבנות את המחלקות שקילות לבד. וזה דבר טוב, זה דבר טוב שיש הרבה שיטות לפתור את השאלה הזאת, ושהמערכת תומכת בזה. אבל איך מורה יחיד יכול לעזור לכיתה שלמה? כאן בדיוק אנחנו באים לתוך הסיפור, אז אני שוב משתמש ביכולת של המחשב להיות תוק ידידותי על הכתפיים של התלמיד. הוא לא מפריע, אבל הוא יושב עם מחברת ורושם. מה הוא רושם? הוא רושם כל תזוזת עכבר וכל מניו אופשן, ובעצם על כל סשן של תלמיד במערכת הזאת, התוכנה שופכת לוג של מאות שורות. והמחשב מקבל את הלוג הזה מכל אחד מהתלמידים, והוא מתחיל לבנות היפותזות בראש. אני רוצה לחשוב מה התלמיד עושה בעזרת התוכנה. אני שוב משתמש באנלוגיה, הוא מסתכל על התלמיד דרך חור המנעול, הוא רואה אותו מבצע פעולות בתוכנה, ומנסה להבין מה קורה. אז לדוגמה, הוא מצליח לזהות שניסיון שגוי, שבו התלמיד משליך רק קובייה אחת, ולא פותר את הבעיה בצורה נכונה. הוא מסוגל לזהות לאחר מכן שהתלמיד פתר נכון ובעצם תיקן את עצמו ויצר שתי קוביות. כל מה שאתם רואים למטה, כאן, יצירה שתי קוביות והסתות תצביעות וסיווג לקבוצות, זה עיבוד שהמחשב עושה על הקלט שמגיע מהתוכנה הווירטואלית. כל מה שאתם רואים למעלה, זה הרבה יותר מזה. פה יש הסקה של בינה מלאכותית. יש פה מחשב שבא להגיד למורה, יש פה פתרון שגוי, נכון? יש פה איזשהו אינסייט פדגוגי של המורה שקיבל קלט. כן? אני לא מספק לכם פרטה על איך אנחנו עושים את זה, אבל יש לנו את היכולת לספק את למחשב את הכלים להבין מה זה פתרון שגוי ומה זה פתרון נכון בתוך המערכת. איך הוא עושה את זה? אני אתן לכם אנלוגיה. אז הוא בונה היפותזות בראש, והוא שומר הסתברויות על כל ההיפותזות. האנלוגיה היא על מישהו שמבשל בבית, כן? אני מאוד אוהב לבשל. אז תראו לכם, מחשב מסתכל עליי דרך חור המנעול, אין לו מושג מה אני מבשל. הוא רק רואה אותי מוציא מצרכים, אני מזווה ותהליכים. אוקיי, אני מוציא ביצים, אני מוציא קמח, יש לנו איזשהו רעיון מה אני מבשל? מהר. נו? ממליגה. אתה לא מכיר אותי, נו? פשטידה. פשטידה. כל אחד מהאפשרויות האלה הן נכונות. והמחשב צריך לספק להם הסתברויות שמשקפות את האמונה שלו על מה שהתלמיד עושה. ויש לנו כל מיני טכניקות כדי לשחק עם ההסתברויות האלה. הכל נעשה אונליין, רבותיי. ככל שאני רואה יותר ויותר תצפיות, אני מעדכן את ההיפותזות שלי, נכון? עכשיו לדוגמה, הוצאתי קישואים. מה לדעתכם קרה להיפותזה של הפשטידה? ההסתברות שלה צריכה לעלות. מה עם ההיפותזה של העוגה? יורדת אבל לאפס? ממש לא, מי שהוא היה באמריקה ואכל זוקיני פאי, נכון? אז, או תלמיד לפני תקופת מבחנים, אז ברור שההסתברות לא צריכה לרדת לאפס. וזה בדיוק מה שהמחשב שלנו עושה כשהוא רואה את התצפיות שמגיעות מתוך המעבדה הווירטואלית. ולאחר מכן, הוא יכול לקחת את התובנות האלה ולספק אותם למורים. זאת אומרת, תארו לכם שמורה מגיע לאחר שכיתה שלמה עבדה על הבעיות חקר, ודבר ראשון המחשב אומר לו, תשמע,
קודם כל, בכיתה היו שלוש קבוצות כלליות של פתרון. כאלה שפתרו בכלל לא נכון, כאלה שפתרו נכון, וכאלה שפתרו נכון, אבל בצורה שונה מאחרים. והמחשב עשה קלאסטרינג, אנחנו קוראים את זה, כן? הוא לקח את כל אחד מהפתרונות ושם את זה בקבוצות. ואחר כך יש למורה את היכולת לקחת את התובנות האלה, ולעשות להם, לעשות זום אין, ולהסתכל על פתרונות של תלמידים אינדיבידואליים. אני רוצה להראות לכם רגע את הכלים שבנינו למורים שמאפשרות להם לעשות את זה. כמה זמן יש לי? 25. עוד 25. וזה כולל שאלות, נכון? אני גם נורא אוהב שמפריעים לי, אז אתם מוזמנים לעשות זאת גם. טוב, אני רוצה להפריע לך. אז בנינו שתי... אני אראה לכם את זה על הכימיה. בנינו שתי שיטות ייצוג למורים. אני רוצה להפריע לך. הוא עכשיו התחרד. כן, מי רצה להפריע? בבקשה. איך קוראים לך? ורוד. נכון? מה שסיפרת על כיתה שבה המורה משגיח על כל מה שעושים התלמידים שלו זה מצוין. אבל בכיתה של 40 תלמידים, יש 40, אני מניחה, תמונה קטנה במחשב שלו. איך הוא מצליח? כאילו, זה משגע, להיכנס לזה, להסתכל בזה, להסתכל בזה. הוא צריך עוזר הוראה בשביל זה. אז קודם כל, אני מסכים לך לגמרי. בבית. נכון, אז להראות 40 חלונות זה באמת לא טוב. אז הכלי שהייתי נותן למורה כזה זה באמת את היכולת להבין קבוצות של פתרונות. ואחרי שהוא רוצה, הוא רוצה לדוגמה להסתכל על כל התלמידים שיש להם בעיה, ואז הוא כבר רואה פחות מ-40, הוא יכול לבחור כל אחד אינדיבידואלית. פה את רואה לדוגמה, הנה זה בדיוק מרים, זה בדיוק מקדים יפה למה שאנחנו רואים פה, זה פתרון אינדיבידואלי. המורה בחר שהוא רוצה להסתכל על העבודה של תלמיד מסוים, ציר ה-X מייצג את הזמן, ציר ה-Y מייצג את כל החומרים בתוכנה של הכימיה, פה אנחנו מדברים על דוגמה של כימיה שהתלמיד ישתמש בהם. וחץ מכאן לכאן מספר לי את הסיפור שהתלמיד החליט לשפוך חומר מהכלי הזה לכלי הזה, ולפי העובי של הצבע אני גם יכול לדעת כמה הוא שפך. זה כלי אחד שאנחנו מראים. מתוך זה פה יש לכם כל מיני פרמטרים שהמורה יכול להשתמש בהם, והוא יכול לעשות סקרול שמאלה וימינה, אבל כמובן שכשתלמיד עובד על מערכת כזו במשך 40 דקות, ציר ה-X הולך להיות מאוד מאוד רחב. אז איזה עוד יכולת אנחנו מספקים? אנחנו מראים את התובנות של המחשב בתור את... שוב, פה אני מסתכל על התוכנה של הכימיה ולא על הסטטיסטיקה, אבל התובנות הן זהות. העלים בעץ מספרות את הסיפור של התוכנה, סליחה, העלים בעץ משקפות את הפעולות הבסיסיות שהתלמיד עשה בתוכנה. שפך חומר מכלי לכלי, לחץ run על מודל בסטטיסטיקה, עשה add new cube, אם הוא בנה קובייה, ממש פעולות בסיסיות. ככל שעולים בעץ, מדברים על בסיסיות, על פעולות יותר מורכבות שדורשים כבר תובנה. לדוגמה, mixed for solutions, התלמיד פה החליט שהוא מערבב 4 חומרים בעת ובעונה אחת כדי ליצור תגובה כימית. ראש העץ מספק תובנה באבו-אבו, כן? הוא מספק כבר את ההחלטה של המחשב שהתלמיד הצליח לפתור את השאלה שניתנה לו, והמורה מסוגל על ידי זה שהוא יכול לעשות פה זומים ולהחליט איזה מן הענפים להרחיב, לקבל ראייה מרחבית על דרך הפתרון של התלמיד עם התוכנה. בבקשה. עכשיו אני... כן, בבקשה. אני חושב שיש תהליך של ניסוי וטעייה. בדקתם מתי הוא מקדם תהליך של חשיבה ומתי הוא מקבל טעויות. אני יכול לזהות על ידי המחשב מתי יש טעויות ומתי יש פעולות שהן משחקות תפקיד בפתרון. אבל אני לא יכול, אנחנו לא עושים יותר מזה. אנחנו משאירים את זה למורה כדי להסיק האם הטעויות מקדמות את התלמיד או לא. זאת הייתה השאלה? כן. אני אגיד לכם יותר מזה. עשינו ניסוי עם מורים לכימיה בבן גוריון, שבה, דרך אגב, הכלים האלה משתמשים בהם היום בכל מיני אוניברסיטאות בעולם,
באמת כדי להבין מה התלמידים עושים. כי עד שלא באנו עם הכלים האלה, כל הדאטה שהתוכנות הווירטואליות האלה שפכו, עמדו כאבן שאין לה הופכין. המורים לא השתמשו, בהקשר שלנו זה מרצים באוניברסיטה, הם לא השתמשו במידע שהגיע מהתוכנה, כי פשוט לא היה להם דרך לנתח את זה, וגם לא היה להם זמן או רצון לעבור הלוגים של מאות ואלפי פעולות לבד, אתם מבינים? אז בזכות הכלים שבנינו, המחשב יכל לבוא ולתמוך בפעולה של המרצים, להבין מה קורה בכיתה. עד הזמן הזה, המעבדה הווירטואלית היה משהו כמו nice to have, היא פשוט שכבה שם. כעוד משאב בקורס. אז עשינו ניסוי, הראינו למורים כל מיני ויזואליזציות, גילינו דברים מעניינים. גילינו לדוגמה שהמורים שחצי מהמורים מעדיפים את המצגת הטמפורלית, זו שבה ציר ה-X זה ציר הזמן, וציר ה-Y זה פשוט כל הרכיבים, וחצי מהמורים אוהבים את התצוגה של העץ. אנחנו בטוחים שיותר מחצי אוהבו את התצוגה של העץ, מכיוון שהיא מספקת תובנות כל כך מעניינות על יכולות הפתרון של התלמיד, אבל גילינו שהן יותר קשות למורים ללמוד. ובניסוי שעשינו מבוקר, שבה יש שעה גם להסביר, גם להראות להם את המערכת, גם להסביר להם את תצוגת הוויזואליזציה, וגם לאסוף מהם נתונים על כמה הם אהבו את הוויזואליזציה, זה באמת היה מאוד לחוץ כדי ללמוד על שיטת ייצוג חדשה. אבל כן ראינו קורלציה מאוד חיובית, קורלציה גבוהה, בין כאלה שלמדו, שאמרו שהם הבינו את התצורה הזו, לבין הסיפוק שלהם משימוש שלה, והאינדיקציה שהם השתמשו בה בקורסים שלהם. אז זה היה נתון מעודד. אני חייב לספר לכם עוד משהו, בהקשר שדיברנו על המהפכה הזאת ועל ביזנס. מישהו שמע על האקספרייז? זה רק התנחת, כן? אז האקספרייז זה בעצם, אחת לכמה שנים הם יוצאים עם, זה קבוצה של בורד אוף דירקטורס, יושבים שם אילון מאסק, אז אמר בונו, כל מיני אנשים מגניבים, ומחלקים כסף כדי לפתור שאלות חברתיות, שבהם צריך שיתוף של אקדמיה ומדע. אז לדוגמה, פעם זה היה לבנות את המכונית הכי יעילה שיש במושגים של דלק פר קילומטראז', ולפני שנה הם יצאו בהכרזה די שנויה במחלוקת של אקספרייז באדיוקיישן. הנה, empowering children to take control of their learning. מה הייתה ההצעה? אתם זוכרים את הסרט הזה, The Gods Must Be Crazy, שזורקים פקק של בקבוק מהליקופטר לתוך הערבה באוסטרליה? אז הרעיון הוא שכל קבוצה מקבלת טאבלט, טאבולה ראסה, תרתי משמע, והם בונים תוכנות לימוד על הטאבלט של אוריינות וקריאה באנגלית, שזה דרך אגב היה פרט מאוד שנוי במחלוקת, ואחר כך עושים סבמיט לתוכנות, האקספרייז משכפלים כל אחד מהטאבלט באלפי עותקים ומשליחים אותם לתוך כפרים בסאב-סהרן אפריקה, שלא מספרים לכם איפה הם ומה הם, וכעבור שנתיים מגיעים צוות של אנתרופולוגים לתוך הכפרים האלה ובודקים את יכולות האוריינות של התלמידים. והקבוצה הזוכה מקבלת 14 מיליון דולר. אז זה הרעיון שלהם. והיה על זה המון, המון עניינים של שנויים במחלוקת. אז הזכרתי כבר את עניין השפה, וכמובן עד כמה באמת יש לנו את היכולת לשפר את הלמידה של תלמידים באמצעות כזו שבה בסך הכל זורקים עליהם טכנולוגיה. אני לא מאמין שלזרוק על תלמיד טכנולוגיה בהכרח חוזרת לו ללמוד, אבל זו דוגמה מעניינת, אז רציתי להזכיר אותה. טוב, אז אני רוצה לדבר איתכם על עוד שני פרויקטים קטנים. אז הנה עוד שאלת חקר, זו שאלת החקר שאנחנו מנסים לפתור בעזרת למידה בקבוצות. אז בבית שמש רץ, בבתי ספר בבית שמש רץ ניסוי עכשיו, שבהם כיתות לומדות על אלכסונים בגיאומטריה, מספרים להם על כל מיני תכונות של אלכסונים, ואז שואלים אותם כל מיני שאלות, והן שאלות קשות, כן? שדורשות מהם חקר בתוך הגיאוגברה, והם צריכים לפתור את השאלות בתור קבוצה. אחת השאלות שאותי בהתחלה ממש הפחידה,
איזה מרובה הלוכסונים שלו חוצים זה את זה, אך לא מונחים זה לזה. יש למישהו רעיון? איזה מרובה? נכון, זה מקבילי. זה שאלה קשה. לא יודע, לי הייתה קשה. כי אנשים חושבים על בן, ואנשים חושבים מעוין שהוא מקרה פרטי. זה מעונח. מה רבי מלבן? זה לא מעונח. אין לו מקרה פרטי. ככה מלבן ארוך, ארוך, ארוך. כן? מלבן הוא מקרה פרטי שמקבילים. נכון. דרך אגב, אנחנו בדיוק עכשיו מנהלים את הדיון שהתלמידים עושים, ותנו לי להראות לכם חדר לדוגמה במערכת שבנינו שקוראים לו סאגלט. מישהו, אפשר לקרוא שם? אני... כתוב פה... זה לא צגה. F5. פה הם מנסים לדבר על צלעות של שווי שוקיים, הם מתחילים להתדיין בינם לבין עצמם בתוך הקבוצה. ושוב, אני מחוזר לאנלוגיה של המחשב כיתוק ידידותי על הקבוצה. איזה כלי הוא נותן למורה? אז הנה, שאלת אותי, זה בדיוק אחד ה... אז פה יש כיתה של 17 תלמידים בבית שמש, המורה רואה 4 קבוצות עובדות במקביל, כל אחת מהקבוצות יש בה 3-4 תלמידים. ותראו איזה כלים הכלי שלנו מספק לו. אז אתם רואים את הצבעים האלה שכל אחד מהחדרים זה כמובן בריל טיים, הוא יכול לראות כמו מגדל פיקוח מה קורה, ויש פה רגעים קריטיים, יש פה נגיד איידלנס, אתם רואים? הקבוצה הלכה לישון, אוף טופיק, הפסיקה לדבר על הפתרון הבעיה. הנה לדוגמה יש פה בחדר 3 אוף טופיק, כי הוא צבוע באותו הצבע, אתם רואים את זה? תלמיד שעזב בשביל ללכת לשחק כדורגל, קבוצה שהצליחה לפתור את הבעיה, קבוצה שבה הכל בסדר, היא און טאסק, והמורה אחר כך יכול לעשות זום אין ולהסתכל על קבוצות אינדיבידואליות. ופה אנחנו כבר מסתכלים ליותר דברים, אנחנו גם נותנים לו פתח לתוך המשין לרנינג, כי הרי מה עושה פה המחשב? הוא מסתמך בעיקר על הצ'אט של התלמידים, הוא מנסה לעשות, הוא עושה מה שנקרא טקסט מיינינג, לוקח את הטקסט הזה בעברית והוא מנסה למצוא דמיונות לכל מיני מילונים שבנינו כדי לנסות ולהבין מה התהליך שהקבוצה עוברת. אז הדוגמה פה אומר לה שהנה, let's continue guys, המחשב נתן לזה אינטרפטציה שהקבוצה ממשיכה במהלך התקין שלה, שהכל בסדר, לדוגמה, שהיא on track מה-let's continue. אתם רואים פה תרגום, אבל כמובן זה התבצע בעברית. ואני רוצה רק לספק לכם, הנה, עוד איזשהו ככה פתח למה שהמחשב מנסה לעשות. הוא לוקח את כל אחת מהשורות האלה ונותן להם קוד. פה הוא מנסה להבין מי נתן פה טיעון גיאומטרי. כל אחת מהשורות היא אמירה של אחד מחברי הקבוצה. אנחנו בלמידת מכונה מנסים להבין בצורה אוטומטית לאיזה קוד האמירה הזאת מתייחסת, ואנחנו גם יכולים לתת ציונים למחשב. איך אנחנו עושים את זה? אספנו 90 חדרים, אנחנו קוראים לזה חדרים, שזה בעצם סשנים של למידה בקבוצות שהתבצעו במקומות שונים בארץ. עשינו את זה עם הצוות של פרופסור ברוך שוורץ, ותייגנו ידנית את כל אחת מהאמירות של חברי הקבוצה על פי הקודים שבנינו, ואז יש לנו יכולת לבחון את המחשב. כי אנחנו מאמנים את המחשב על חלק מהחדרים האלה, ומשאירים חלק מהם בחוץ. ואז אנחנו בודקים את היכולת של המחשב לעשות קלסיפיקציה נכונה לחלק שהשארנו בחוץ. זה ברור מה שאמרתי באופן כללי. זה בעיגה של שפת מכונה, זה ה-training versus test paradigm, שבה אנחנו עוזרים, אנחנו יכולים לתת ציון למחשב. ואז לקחנו את המחשב הזה ושמנו אותו בעולם האמיתי. דיינו, עשינו ממש ניסוי עם מורים, שבו נתנו למחשב... התלמידים לא מדברים אחד עם השני? כן, התלמידים לא מדברים אחד עם השני, נכון. זה ההישג הכי גדול שלו. אני לא יודע. אז אני רוצה להגיד לך שני דברים. צילמו את זה, דרך אגב, זה יהיה בערוץ 10 בחדשות ביום שלישי, ככה הם אומרים, כי יש השבוע בערוץ 10 חדשות סדרה של כתבות על בינה מלאכותית, והצלם שהיה בבית שמש, היה גם המורה אמרה את זה, שהיה אפשר לשמוע סיכה נופלת
בחדר שהם עובדו, הוא אמר לי שזה הדבר הכי נורא שהוא ראה בחיים שלו. אני גם, אני חושב, הרי אחד הדברים שאני אוהב לעשות בארץ, זה כן להפוך את הכיתה לשוק של רעיונות, כי גם ככה תלמידים מדברים. אז למה לא לתת להם את האפשרות לעשות בצורה יותר טובה? אני דווקא חושב שזה לא טוב שהם לא מדברים. אבל למה הם לא מדברים? מה מונע באדם לדבר בעצם? כי הם כל הזמן על... אסור להם, אז אחד יושב פה, כן. אחד יושב בכיתה ואחד יושב בספרייה. בניסוי זה לא היה ככה, בניסויים כולם היו בכיתה. יש פה בעיה, נכון? כי אתם יודעים שהיכולת של מחשב להבין קול היא עדיין לא מספיק טובה ככה שאני אוכל לבנות מחשב שמסוגל לקחת ככלת את הוויס של התלמידים, את הרודיו. אז הם חייבים לכתוב אחד לשני. אבל אני חושב שזה גם עוזר לכאלה שיש קושי לבטא את עצמם וכאלה שהם ביישנים. המורה אמרה, דווקא דברים מאוד מעודדים לגבי העובדה שהם תקשרו בצ'אט. גם אין תחרות על הזמן. נכון, גם אין תחרות על הזמן, זה עוד דבר אמיתי. תודה על זה. נכון, רגע, רק שנייה, זה ש... זה לא ספציפי לזה, השאלה אם אתה רוצה לחכות עם שאלה קצת יותר ביקורתית לסוף, או שאתה רוצה... hit me, hit me. תראה, הכל טוב ויפה, וזה דברים שאני, בוא נגיד, אני מצפה שאנשים שבדעים שבדעים לבנות את זה. לא שומעים. אבל כרגע, אתה יודע, יש פה הצלחה קטלנית של העדפת המדעים והמתמטיקה, שאין לי שום בעיה איתה אישית, אבל... האם יש כאלה דברים פילוסופיה, היסטוריה, ספרות? מסכים לגמרי. אז זאת התשובה הקצרה. אז שאלו אותי, אמרו לי שיש פה העדפה כללית לגבי לימודי מתמטיקה. אז קודם כל, אתה יודע שיש בעיה גדולה בארץ. באוניברסיטה שלי סוגרים מחלקות במדעי הרוח. המחלקה שלי גדלה כפליים תוך שנתיים. כן? לקבל 80 תלמידים לתואר ראשון, אנחנו מקבלים השנה 150. וכל זאת בגלל שמדינת ישראל הבינה שאין לנו מספיק אנשי הייטק וחושבים שהתפקיד של האוניברסיטאות זה להכשיר בוגרים שעבדו בהייטק ויזניקו את המדינה. אני לא מסכים עם זה, אבל אני חושב שזה מאוד, מאוד חשוב לעודד את המקצועות ההומניים, ובפרט אתה יכול לחשוב על הדרך שבה אפשר לעבוד עם התוכנות האלה של למידה בקבוצות, היא ודאי וודאי גם ב... תוכנות שבה הם צריכים לתת טיעונים, argumentation, אז זה יכול להיות קורסים בביולוגיה, קורסים באזרחות, שבהם צריכים... ביולוגיה, אבל תראה, ברור שאפשר לעשות את זה, אבל אני לא חושב שיתקצבו את זה. מסכים, זו באמת בעיה שלא מתקצבים את זה. עוד שאלות? יש לי שאלה. כן. איפה הניסוי הזה התבצע? אמרת בבית שמש. כן, אז הנה, בבית שמש. הלמידה הייתה מרחוק או בכיתה ממש פיזית? בכיתה פיזית. אבל השמות שיופיעו בדוח שכולם בשמות ערביים. נכון. אז איך אני מקשר זה בזה? אז בדוח, כי בדוח זה היה מידע שאספנו כדי לאמן את המחשב, והיו גם ניסויים בנצרת. ואז באנו לבדוק את המחשב בבית שמש. זה טוב, לא? כן, אני חושב שהניסוי הוא גם בחברה הזאת וגם בחברה הזאת. איך אנחנו מדברים על ספקים? איך המחשב קורא את זה? אז אני מת לעבוד על זה, ואני לא... כרגע אין לו את היכולת להבין ולתמוך בזה, אבל זה משהו מאוד מאוד חשוב שאני הייתי רוצה לקדם. נכון, אז אין לנו חלום בזה כרגע, אז כל אלה זה באמת דברים שמקולות, אבל אני חייב לספר לכם, דיברתי עם יעל שוורץ מוויצמן, אז יש לה תלמידה, מכירים את יעל שוורץ? אז יש לה תלמידה שמתעסקת בהוראה של כימיה, אז מסתבר שזה עוד דבר ששמעתי ונחרדתי. אתם יודעים שתיכונים בארץ סוגרים מעבדות לכימיה בגלל חוסר דרישה? כן. ויש היום הרבה תלמידים שלא יכולים לעשות בגרות בכימיה, אז היא שכנעה את משרד החינוך לאפשר לה ללמד מרחוק כימיה, והיא פשוט מלמדת אנשים שרוצים להירשם לתוכנית דרך מחשב, הם מקבלים שיעור פרטי עם דוקטורטית מדהימה, כן? זה לא משהו שאפשר לעשות לסקיילינג אפ, אבל הם משתמשים בתוכנות הווירטואליות, ויש לה כיתה שלמה של בנות חרדיות, ש... סליחה? לא,
מאוד מצליחים גם. כן, אתה מכיר את הפרויקט? כן, כן, מכיר את הפרויקט. זה מדהים, כי מספרת לי, זה עולם, זה בנות שזה היכולת היחידה שלהם לעשות בגרות מדעית, והיא אומרת שהן פשוט מדהימות, ודרך המחשב זה נותן את האמפאורמנט לבוא ו... מעניין גם זה ההתמודדות של כל נושא האינטרנט, שזה גם היה בבקגראונד של כל הסיפור. אוקיי. אז אני חושב שאתם יודעים, מעבר לכל הביקורת שהיא מוצדקת, יש פה גם פוטנציאל. הנה, אתם רואים, מכיוונים לא צפויים, לערב את השוליים, כן. 5 דקות. אז תראו, אני רק אראה לכם את הדוגמה פה, ועם זה אני אסיים, כי היא דוגמה מגניבה, תראו. יש פה, אני אקריא לכם, הייתה פה התראה של בעיה טכנית עם הכלי, הם ביקשו שליטה, יש הרבה בעיות טכניות עם הגאוגברה, זה לא מה שמעניין. מה שמעניין שבעקבות זה, אתם רואים פה את הכלי של המורה, בעקבות זה המורה יכל לתמוך. אז היא עשתה זום אין, היא הבינה שיש פה בעיה טכנית, למרות שיש לה 20 תלמידים שמשתמשים בו זמנית בתוכנה, והיא יכלה עכשיו לעזור להם, תכף היא תכתוב להם משהו שעוזר להם. זה בניסוי שעשינו. זה קורה בתנאי אמת, אתם יכולים לראות כל אחד מהתנאים פה מנסה לקנות את הכלי שלו. בואו נראה אם יש לי עוד משהו מהם. אז פה יש לנו עוד דוגמה שבה המורה בחרה להתערב, כיוון שזה הייתה תשובה לא נכונה. בסדר, אז הרעיון הוא שוב, למה אני מראה לכם את זה? כי היכולת להתערבות מונחת בפתח של המורה ושל המורה, לא של המחשב. וזה לדעתי עיקרון מאוד חשוב. אני לא יודע מה זה ללמד טוב, נכון? אז איך אני יכול לבנות מחשב שידע מה זה ללמד טוב? זה בכלל לא תפקיד של המחשב. המחשב הוא לבוא ולהעצים את המורה. אז תיתנו לי לסיים באמת בהצהרה הזאת. את הסלייד, ואני אגיד את זה בעל פה, בהצהרה הזאת שלי, שזו הזדמנות שיש לנו את המחשבים בכיתה, ולא סכנה. מדהים אותי כמה אנשים, לדוגמה אצלנו באוניברסיטה, כן? מפחדים משילוב של טכנולוגיה בכיתה. זו הזדמנות. ואני חושב שאם שילוב נכון של מחשבים ושל הוראה, אנחנו יכולים להביא לשינוי ממשי בתוך הכיתה, כזה שיצים גם את המורים וגם את התלמידים. אז נתתי לכם כמה דוגמאות של זה בתוך המחקר שלי, ואם יש לכם שאלות נוספות, או שאתם מכירים תלמידים מוכשרים שרוצים לעשות בזה תזה, אז תגידו לי בבקשה, אני אשמח לדבר. בסדר? תודה.